אחד הדברים שהרבה מאוד אנשים מפחדים ממנו הוא תוצאות לא טבעיות לאחר טיפולים אסתטיים. ובאמת אנחנו רואים לפעמים תוצאות לא טבעיות או שלא נראות טוב. ובכדי לקבל תוצאות טבעיות, זאת אומרת שבעצם לא ניתן לראות שנעשה טיפול, זאת אומרת לעשות טיפול אבל בעצם שאף אחד לא יוכל לראות שאכן נעשה טיפול, צריכים בעצם שתי מיומנויות עיקריות. אחת היא מיומנות רפואית, מיומנות רפואית שדורשת ידע אנטומי וידע על חומר והמון המון ידע ורקע שנרכשים למשך שנים, ידע מאוד מאוד גדול בתחום הרפואי האסתטי שיש לנו בשנים האחרונות. ומצד שני דרושה גם מיומנות אומנותית, מיומנות שיותר קשורה לראייה ולדעת ולראות מה מתאים לכל מטופל ומטופל. ומהמקום הזה דרושה גם התאמה אישית לכל אדם ואדם ולכל מטופל ולכל מטופלת, בכדי שהתוצאות באמת יהיו מתואמות, שיהיו תוצאות טבעיות, שהטיפול יהיה יעיל ושגם יהיה טיפול בטוח ושנעשה כראוי, ושכמובן התוצאות יהיו טבעיות ויפות, ושתהנו, שנוכל ליהנות מהטיפולים שאנחנו עושים. ונשמח לראות אתכם אצלנו בוורנר קליניק. תודה ולהתראות.